זה המטען, זה סייקל אנליסט, המחשב דרך, מחשב צריכת חשמל, מחשב טווחים, מהירות, הכל. עכשיו אני אתניע את הגנרטור, הגנרטור מחובר למטען, המטען מחובר למערכת של האופניים שמחוברת לבטריה. אני אעשה און, מושך. זה עולה על האופניים. קיבלתי את הגנרטור, יש לי מספיק חשמל בבטריה. וצרכתי קצת יותר מחצי אמפר שעה מהסוללה של האופניים החשמליות. אז עכשיו אני אתניע את הגנרטור בשביל לטעון את הבטריה, המתן מחובר. צריכת החשמל כרגע שלילית, כמעט מינוס 300 וואט, שזה האספק של המטען, המטען הוא 300 וואט. והנה זה עובד בנסיעה. המנוע, מנוע 1000 וואט, צריך קצת יותר מ... אבל עדיין הצריכה שלילית, הנה אני לא נותן גז, אז הצריכה שלילית. הגנרטור שיש לי שמור בבית, הוא טוב להפסקות חשמל, הוא טוב לפיקניק, הוא יכול להפעיל כלי עבודה, מסור דיסק ומקדחה, 800 וואט. בנסיעה המנוע צורך קצת יותר חשמל ממה שהגנרטור יכול לתת, כי המטען הוא בסך הכל 300 וואט והמנוע 1000 וואט. אופנוע ההיברידי הראשון בישראל.